האם יש הבדל... הנה, פתרנו את השאלה. הייתי רוצה לדעת האם יש הבדל... יש הבדל. בסדר, מה אתה רוצה עכשיו? לא, אתה שואל אם יש הבדל. איזה תשובה אתה רוצה? זאת אומרת, אם יש, אין. לא מספק אותך. לא מספק אותך. גם אין לא מספק אותך. אני לא מספק אותך. אוקיי, אני שואל שאלה אחרת. בסדר, אני ריפלייס... אני לא מצליח... אתה לא מצליח. לא צריך. אני לא מצליח למצוא הבדל. אז מה נעשה? אז אני לא יכול לשאול שאלה. אמרת אם יש שאלות. אם אין לך שאלות, אל תשאל. יש לי שאלה. אבל כל דבר שאני אומר, אתה אומר שזה לא שאלה. לא, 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 לא. תראה, אתה שואל שאלה. כן. אני מנסה לתת לך את העמדה שלי. טוב. אם זה מספק אותך, אז זה עוד יותר טוב. אם זה לא, אז תמשיך. אוקיי. אז אני אמשיך. בסדר. אני לא מצליח. אז אני אתחיל מהשאלה הראשונה, אז יותר נוח לי. מה שאתה רוצה לדבר. האם יש הבדל, ואם כן, אז מה הוא? בין הגישה, בין התורות הכלליות שמתייחסות לבורא, לבין הגישה שאתה, שאנחנו לומדים פה, שאתה מייצג אותה. למה אתה שואל? כי אני לא מצליח, היום אני, לפני כמה חודשים היה נראה לי שאני מזהה הבדל, היום זה נראה לי אחרי שלמדתי מה שאני... אתה שם לב שאתה לא ממש עולה לשאלה שלי. אז תן לי לסיים. אתה לא שמעת את סוף השאלה. אוקיי. לסוף התשובה. לפני כמה חודשים ראיתי שיש הבדל, היום אני לא מזהה הבדל, ואתה טוען שיש הבדל, אז רציתי לשאול, האם אתה חושב שיש הבדל, אם יש הבדל מה, אולי... אתה לא עמדת על השאלה שלי, למה אתה שואל, מה אכפת לך? כדי לדעת. מה אתה רוצה לדעת? כדי לדעת האם יש הבדל. אתה רוצה לדעת אם יש הבדל? למה אתה רוצה לדעת אם יש הבדל? כדי לסדר עצמי את הראש. למה אתה צריך, מה הבעיה? אתה לא יודע, אתה לא יודע אם יש הבדל? אני לא רואה אותו, אני רואה את זה לא כל כך טוב, את ההבדל. יש הבדל, אין הבדל, לא בטוח. נו, אז מה הבעיה? אז אני לא רוצה, אני רוצה לצאת מהמצב של הספק. למה לא? תשאיר את זה איך שזה. למה לא? כי הוא לא נעים לי המצב. אז מה הבעיה? לא נעים. מה הבעיה בזה? זה הבעיה. קודם כל תלמד, אתה היית צריך להתחיל את השאלה אחרת, אתה צריך להגיד, תקשיב, לא נעים לי בחיים מכך שיש לי ספק, ואני רוצה שתעזור לי לפתור. לפתור אותו, לא ללכת איתי סחור סחור, כי זה לא אכפת לך אם יש, וזה לא אכפת לך אם אין, וזה לא אכפת לך שום דבר, אכפת לך שעכשיו לא נעים לך מזה שיש לך ספק, נכון? אוקיי. אבל אני צודק? נכון. אתה סיפרת לי סיפורים, תקשיב, יש הבדל, אין הבדל, שיטות. חשבתי שדברנו על זה כבר במשך החודשים האחרונים, שלא צריך כל פעם להגיד, אני לא מרגיש טוב, לכן אני רוצה לשאול כך וכך. כאילו, התגברנו על זה. אנחנו לא התגברנו. אני מבחינתי התגברתי, כאילו, אני ברור ש... זה אני לא מרגיש טוב, ולכן אני בא לפה. אני לא מרגיש טוב, ולכן אני... לא, אבל תדבר על הבעיה עצמה. זה הבעיה, אני לא מרגיש טוב. יפה, ומה אתה לא מרגיש טוב? בוא נפתור את זה. זה לבוש של חוסר... נראה לי שזה... כרגע נראה לי שזה אחד הלבושים. זה מה שמפריע לי לראות השלימה. חוסר ההבנה שלי הזה, אני עדיין... אבל בוא תבין, אתה אמרת שזה אחד מהלבושים, נכון? אבל זאת בדיוק הבעיה, שזה לבוש. זאת אומרת, אם אני אספק לך תשובה, אז יהיה לך לבוש אחר שציק לך. לכן אני רוצה ללכת לשורש. עכשיו היום הייתה מישהי שאמרה לי, מה עכשיו אתה לא תיתן יותר תשובות לאנשים? מה זה התשובות שלך? אוקיי. אז אני אמרתי לה, סתם עוד לא אמרתי לה, עכשיו אני אגיד לה. אז אמרתי לה, תקשיבי, להגיד למישהו למה אתה שואל או מה זה אכפת לך, זה לא התחמקות מתשובה, זה בעצם שאלה עוד יותר מעמיקה. כי זה כאילו אתה שואל שאלה. אתה נגיד נמצא פה, אתה שואל שאלה. וזה אתה, זאת השאלה. עכשיו אתה רוצה שאני אתן לך תשובה מפה. אתה רוצה כאילו תשובה לשאלה לך. עכשיו אני, עכשיו יש אפשרות, עכשיו אתה כאילו רוצה למקד אותי החוצה. אתה כאילו מניח שהשכל שלך צודק, עכשיו יש לך ממנו שאלות, ואז עכשיו אתה אומר, תן לי תשובה, תן לי תשובה, תן לי תשובה. מה אני עושה? אני עכשיו עושה לך עוד יותר מעמיק. אני אומר לך, תבדוק מאיפה השאלה באה, לא רוצה לתת לך תשובה. אתה רוצה תשובה? כאילו בוא נחקור מאיפה צץ השאלה. אל תחפש תשובה, תבדוק מאיפה באה השאלה. תבין, עכשיו, זה בעצם שאלה עוד יותר מעמיקה. כי זה כאילו להסתכל פנימה, כאילו, תקח את השאלה, תבדוק מה קרה לי בראש לפני ששאלתי אותה. כאילו, זה עוד יותר, זו שאלה יותר עמוקה מאשר אנחנו עכשיו יכולים לתת 100 שעות תשובה, לשאלה שלך. אבל מה לא נקבל? את התשובה לשאלה, למה יש שאלה בכלל?
תבין, כי כל תשובה שאני אתן לך, זה בעצם מבוסס על הנחת היסוד שהשאלה שלך נכונה. אבל אני אומר שהדרך לצאת מהלופים, זה על ידי שאתה חוזר צעד אחד אחורה בשרשרת, ובודק למה יש לי שאלה. שם תבדוק. תבין? Okay. כאילו שכח את התשובה, כאילו יש לך שאלה, יש. עכשיו, אל תלך לחפש תשובה, אל תחפש תשובה. תנסה לבדוק למה יש לי שאלה, האם יש באמת שאלה, תבין, זה אסטרטגיה הפוכה. נכון. שהיא יותר פנימית. נכון. אוקיי. על זה אני רוצה, אז אני שואל, האם זה... כמו לדוגמה, בן אדם חושב שהוא חולה, אז הוא הולך לחפש תרופה, ואז אומרים לו, האם אתה חולה בכלל? עכשיו, אפשר לתת לו ייעוץ איפה לקנות את התרופה, והוא יכול לגלות שהתרופה בסין, והוא צריך, אבל האם אתה חולה בכלל? אולי אתה לא חולה, הוא רק נדמה לך שאתה חולה. האם זה יהיה נכון שלהגיד שבאמת, נגיד, באמת אני מבין שאם אני אחקור, באמת אין שאלה. לצורך העניין, לצורך הדיון. באמת, אם אני אחקור, באמת, אין בכלל שאלה. היא לא מתחילה. עכשיו, אני רוצה לקבל שאלה בנפרדות. עכשיו, מחדש בחזרת השאלה. אני רוצה, אני בנפרדות, מתוך התפיסה של נפרדות, אני רוצה תשובה, תשובה של נפרדות. אני חושב שזה לגיטימי, שזה לגיטימי. אבל השאלה, האם באמת, כשאתה שואל את השאלה, אתה באמת שואל אותה בכאילו של נפרדות, או שאתה באמת חווה שזה באמת שאלה? לא, אז אני עכשיו, לאור התשובה שלך אליי... אתה הבנת מה אני אומר? כן. לאור התשובה שלך אליי, אני עכשיו מנסח מחדש. נכון, באמת, בפנימיות שלי, ממה שאני רגיל עד היום, אני כרגע חווה שאם אני אתעמק בזה, אני אחווה שאין לי שאלה. אז בוא נתעמק בזה שאין שאלה, ואחר כך תעשה מה שבא לך. אחר כך אתה רוצה לשאול תשאל, אתה לא רוצה לשאול אותי. אחר כך עושה מה שבא לך, אתה רוצה לשאול תשאל, אתה לא רוצה לשאול נושא אחר. לא, תענה לי, אני רוצה לשאול ושתענה לי, חשוב לשמוע את התשובה שלך בנפרדות. אני אגלה לך סוד, אם תצליח להבין שאין שאלה, תהיה לך את כל התשובות שאתה רוצה, מעצמך לא צריך אותי יותר. למה? למה? קודם כל זה לא בדיוק נכון, כי אחר כך שאתה תחזור לשכל, אז אתה תהיה בצמצום. בצמצום יכול להיות שיש משהו שאני יודע שאתה לא יודע, או הפוך. זה בדיוק הבסיס לשאלה. כמו לדוגמה שאני לא יודע הכל, אני גם שואל שאלות. בסדר, אבל יהיה לך יותר כיוונים איזה. אבל בוא קודם כל ננסה לפתור את הבעיה. לפני שאנחנו משחקים את המשחק, קודם כל בוא ננסה להבין שזה משחק. בסדר. איך להבין שזה משחק? כדי שנבדוק מאיפה באה השאלה בכלל. אז בוא תתחיל מההתחלה. תראה, אני רוצה שאתה תבין מאיפה השאלה שלך באה. שאתה תבין שאתה שואל בגלל ש. כאילו, מה יש פנימה? כן, אני שאלתי אם יש הבדל קטגורי בין הגישה שאתה... בין משהו... אוקיי, בוא תמשיך. בין הגישה של... בין הגישה שאתה... אנחנו לומדים פה, לבין ילדים בבנים, זה תורת ישראל, או תורת נצרות, או בודה, לא משנה. כל התורות שמדברות על כוח עליון אחד, כל אחד עם השאלה. בודה מדבר על כוח עליון. אוקיי, אז... מה אכפת לך? ובין מה שהוא אומר. כן, ובין... כל אחד שבעצם עושה סנטר של כוח, כוח מסוים שהוא... עכשיו יש לי שאלה. יש בסין חנות שיש מבצע 3-10. סבבה. יש עדו חנות אחרת שאומרת שיש מבצע 4-16. עכשיו, השאלה היא איפה יותר כדאי לקנות. השאלה, מה איכות המוצרים? עכשיו, זה גם מה סקרן אותך עכשיו? זה מטריד אותך? לא. עכשיו אתה שואל, למה זה מטריד? אתה גם לא יודע אם יש שאין הבדל, וזה לא מטריד אותך, נכון? אז השאלה היא, למה זה מטריד אותך? תשובה, בגלל שבעיסוק היומיומי שלי, כשאני מדבר עם אנשים, מלמד, מדבר איתם, אז הפלטפורמה שאני עובד זה פלטפורמה של דת, ולא של מה שאנחנו מדברים פה, ולכן... אבל למה זה מטריד אותך? כי זה יוצא לי כמו... זה יוצא לי כמו... כן, בפנים, כאילו... מה אכפת לך? מה זה מה אתה עושה? הוא רוצה להיות יעיל יותר. אני רוצה, כן, אני רוצה שזה יהיה לי מסודר טוב, שאני אדע... שזה יהיה מסודר לפי בפנים יותר נכון. למה? כי אני רוצה אמת. אני רוצה שזה יהיה אמת. למה? כי אמת גורמת לי להרגיש נעים. אבל למה? למה אתה לא יכול להסתפק באין אמת? כי זה לא הרבה שאני אומר. אני לא יודע למה, זה מובנה אצלי. לא, אבל לא, בסדר, לא, אבל בוא נחקור. כשאתה אומר לי, שים לב לפשע שלך. אמרת, אני לא יודע למה זה מובנה אצלי, זה שקר. כי אם אתה לא יודע למה, למה אתה אומר זה מובנה אצלי? בסדר. אתה שם לב? כן. יש, זה מובנה אצלי, ויש, אני לא יודע למה, זה שני הפכים דרך אגב. אתה מבין? אז מה? אם אתה אומר, אתה יודע למה. לא, כי אם אתה לא יודע למה, אנחנו יכולים להתקדם. אם אתה אומר, תראה, זה מובנה אצלי, כן, לא, אני לא יודע למה זה רק לסחוב זמן, והמובנה אצלי זה התשובה. אתה סגור את זה מובנה אצלך? מובנה, כן. אולי לא. אצלי אין, אולי, לא, זה חצר משמעות. אה? לא יודע מה לענות לך.
אתה לא יודע מה לענות? כן, אני מראה. מה אתה אומר לעצמך? מה אתה אומר לעצמך? אני אומר לעצמי שוודאי כן. אוקיי, אתה אומר שוודאי כן ש... שזה מובנה אצלי ככה. שמה? מובנה אצלי שזה אני רוצה אמת ולא רוצה שקר. זה אומר שנגזר לך לסבול הנצח. בעיקרון, אם מחויב המציאות, מפרספקטיבה מסוימת, אם מחויב המציאות שאתה תמיד תחפש את האמת ולא את השקר, זה אומר שנגזר עליך לסבול הנצח. אם למה? סליחה. ברור, כי אם זה החוקיות, זה החוקיות. לא, אבל למה זה אומר שנגזר עליך לסבול הנצח? כי הנה רואים שאני עכשיו מחויב לאמת ואני סובל. לא, אבל למה זה אומר שזה הנצח? אבל למה לנצח? כי תמיד יהיה, כי זה חוקיות לנצח. לא, אבל אולי תצליח עם החוקיות הזאת למצוא את האושר, יכול להיות. בשביל זה אני שואל. נכון, אז אני מסביר לך שאם אתה, אם התודעה שלך מחויב המציאות שהיא תחפש את האמת, זה אומר שמחויב המציאות שתסבול. אם מחויב המציאות שתחפש את האמת, מחויב שתסבול. למה? כי במציאות שלנו אין אמת מוחלטת. ואם אתה אומר, אני לא מוכן להסתפק בחצי אמת, אז אתה תמיד תסבול. מאיפה הבאת אין אמת מוחלטת? אני מסביר לך עוד פעם, תקשיב. במציאות שלנו, שום דבר הוא לא מוחלט. לא, אתה טוען טענה, אתה לא מסביר כלום. תכף אני אסביר לך. בסדר? אני טוען טענה שבמציאות שלנו שום דבר לא מוחלט. מה זה אומר לא מוחלט? זאת אומרת, כל דבר שיש לך ספק לגביו הוא לא מוחלט. אוקיי. מה זה מוחלט? מוחלט זה שאין ספק. הנה, יש לי חוויה. אבל מה שאין ספק, רגע. אבל מה שאין ספק, זה גם לא שואל. שם היא גם את בעיה. בדברים שאתה שואל, זה הדברים שיש לגביהם ספק. כאילו, במקום של השאלות שלך, אתה לעולם לא תמצא את המוחלט. כי אם יש לך לגבי זה שאלה, זאת אומרת שיש לך לגבי זה ספק, זאת אומרת שזה לא מוחלט. אז אם מחויב המציאות שאתה תחפש את האמת ולא את השקר, זה אומר שמחויב המציאות שתסבול. כי אתה לא יכול למצוא זאת האמת. למה לא? כי זה לא מוחלט, אני מסביר לך. מה לא מוחלט? מוחלט זה דבר שאין לך ספק לגביו. אין לי ספק. כמו לדוגמה, שלטענתך, מחויב המציאות שתחפש את האמת ולא את השקר. למרות שזה לא נכון, כי יכולת להגיד מחויב המציאות שאני רוצה להרגיש טוב. בסדר? כי זה השורש שלה לחפש את האמת. אבל בוא נניח שאתה אומר מחויב המציאות שאני רוצה לחפש את האמת. אבל אם מחויב המציאות שאני רוצה לחפש, אם זה באמת מחויב המציאות, בוא נבדוק מה מהות הדבר, ואני טוען שאם תבדוק מה מהות, המשמעות, אני חייב לחפש את האמת, אתה תגלה שאתה תמיד תסבול. למה? כי במציאות שלנו, אין נקודה שאתה מגיע ואת אומר, הנה, הגעתי לאמת. אין דבר כזה, ולכן אתה תמיד תרצה עוד. אם זה נכון, זה נכון, אבל אם זה נכון... נכון, אז בוא נבדוק אם זה נכון או לא. זה הרבה יותר מעניין מאשר למצוא תשובה לשאלה שלך, נכון? זה כאילו זה לסגור, כאילו, כאילו, לא, בוא נראה אחת ולתמיד, אפשר בכלל להגיד... אתם מבינים אותנו? יפה. אז הוא אומר, בוא נתחיל מההתחלה. הוא אומר שהוא חווה שמחויב המציאות שהוא יחפש תמיד את האמת. או בן אדם אומר, מחויב המציאות שאני תמיד ארצה להרגיש טוב.